שלום לכם. רגע לפני טקס כוכבי הילדים, אנחנו כאן באולפן עם הזמרת גאיה סבן, ויש לה הודעה דרמטית עבורכם. גאיה, שלום, ערב טוב. ערב טוב, גיא. תמיד מרגיש טוב להגיד את זה. גם לנו נעים שאת כאן. יש לך בשורה לחלוק איתנו. כן, גיא. הרגע הזה לא קל לי בכלל, אבל אני חשבתי על זה הרבה, ואני מרגישה שהגיע הזמן לספר את האמת עליי.